בין אם מקבלים צרעת בגלל לשון הרע או מסיבה אחרת, אחת הדרכים לתיקון המצב הלקוי מובא בפרשה במילים בדד יושב מחוץ למחנה. אמנם הצרעת שבימינו שונה מצרעת שכתוב עליה בתורה, אבל היות והתורה נצחית, אני רוצה להתייחס לתיקון שנקרא בדד יושב מחוץ למחנה, באופן שמשתייך גם לימינו. במיוחד אם להרחיב את המושג למשמעות של בידוד, מושג שאולי זכור לנו מימי הקורונה כמושג שחלק מאיתנו חווינו, אבל במובנו הרחב יותר ומכמה נקודות ראות שיש להן השלכות מעשיות. אקדים אבל ואומר שעל פי מאמר חז"ל, או חברותא או מיתותא, התבדלות מן החברה באופן קבוע או ממושך, והימנעות ממגע עם בני אדם, עשוי לפגוע בנו כי אלוקים ברא אותנו כיצורים חברתיים. ורק כדי להדגים, בפרט קטן אקטואלי את הדבר הזה, במלחמה הנוכחית כשהיו לי פה אורחים, הייתי הרבה יותר רגועה בעת האזעקות, אבל כשהם עזבו ונותרתי כמעט לבד, הן היו יותר מפחידות והרגשתי הרבה יותר לחוצה. אבל אני רוצה לנסות לדלות מהפרשה דווקא את ההשלכות הטובות של מספר ימי בידוד והרחקה מהחברה, ואפתח עם כמה דוגמאות מהתנ"ך. במלכים ב' פרק ז' מסופר שאזור שומרון היה נתון במצור ארמי קשה, והרעב בתוכו הגיע לממדים נוראים. 4 מצורעים שישבו מחוץ לשערי העיר החליטו לנסות את מזלם ולגשת על מחנה האויב, כי לולא כן היו ודאי מתים ברעב. כשהגיעו למחנה ארם הם מצאו אותו שומם לחלוטין. השם היכה את הארמים בפחד מתוך כך ששמעו קולות מרכבות וסוסים של צבא גדול. ומתוך אמונה שצבא זה נשלח על ידי מלך ישראל, הם ברחו על נפשם, עזבו את אוהליהם, סוסיהם ואת כל המזון שלהם, והמצורעים מצאו את כל הדברים האלו, הם אכלו ושתו ולקחו כסף וזהב. אך לבסוף אמרו זה לזה, לא כן אנחנו עושים, היום הזה יום בשורה הוא. הם שבו לשער העיר ובישרו לשומרים על מה שמצאו במחנה ארם, והשומרים הודיעו על כך למלך ולעם, ומתוך כך העם יצא לשלוב ולבוז את מחנה ארם, ונבואת אלישע שניבא יום קודם לכן שיהיה מזון בשפע התקיימה. מה הוא אמר? כה אמר השם, כעת מחר שאה סולת בשקל ושאתיים שעורים בשקל בשער שומרון. ולמרות שבעיני רבים השהייה מחוץ למחנה מהווה סוג של השפלה וכפרה על חטא, הרי שדווקא 4 המצורעים האלו זכו להביא את הבשורה הטובה ורווחה לתושבי העיר. לפני התקופה הזאת וגם לאחר מכן, מצאנו שחלק ממנהיגי האומה נלקחו מאחר הצאן משהייה בשדות במרחק מיישוב בני אדם. משה רבנו היה רועה צאן וגם דוד המלך היה רועה צאן. עצם ההימצאות במרחב מעניקה השראה לאנשים מסוימים, ודווקא כאלו שהפכו להיות מנהיגים. אבל לגביהם באתי להדגיש את ההימצאות במרחב כדי לקבל השראה. ואכן מסופר על רבי לב, בנו של אישה מיוחדת בשם שרה, כך שקראו לו רבי לב של שרה, יצא בהדרכת אחד מהגדולים למרחב מסוים לחפש בו נשמה גדולה מהיכל הנגינה, שאמרו לו שכדאי לטפל בה מבחינה רוחנית. וכשהגיע למקום המשוער, הוא מצא נער עני לבוש בגלויי סחבות. הילד שהיה כבן 8 הוביל עדר אווזים ושר שיר מאוד מרומם ומיוחד. לאחר ששוחח הרב איתו, התברר שהוא בנו של אלמנה ענייה. ולכן הלך הרב אל אמו והציע לה לקחת את הנער וללמד אותו מסחר הגון ולטפח אותו. והוא גם נתן לה סכום כסף שתוכל לקלקל את עצמה והיא הסכימה שיקח את הילד. רבי לב הביא אותו לביתו של רבי שמעלקה מניקלסבורג שטיפח ולימד את הילד, וגם במהלך גדילתו בחצרו של הצדיק הוא לא פסק מלהלחין מנגינות מלאי השראה שמושכות את הלב. בסופו של דבר הופך להיות הרבי מקאליב הידוע, בין השאר על המנגינות המיוחדות שהלחין. מעבר לאפשרות הטיפוח לאנשים יצירתיים שלגביהם ההיבדלות וההימצאות במרחב במרחק מאנשים עוזרות להם להגיע ליצירות מופלאות, נמצא יתרונות אחרים בבידוד. נתקדם כמה וכמה דורות ונגיע לימינו. יש משפחה בה שני ההורים עובדים והבעל הגיע לייעוץ
להתלונן על כך שאשתו, שהוא דווקא חי איתה חיים מאושרים בדרך כלל, החלו לומר לו בזמן האחרון שלפעמים היא רוצה לברוח מהבית, כי למרות שהיא מתמודדת עם עול של עבודה וילדים בצורה טובה ומספקת, היא מרגישה שהיא לא לבד ובעלה עוזר לה מאוד, אבל לפעמים היא חשה שהיא ממש צריכה להתרחק מכל זה. אז הבעל החליט שבאמת צריכים לצאת, מפזרים את הילדים אצל השכנים וקרובי משפחה ויוצאים לשבת לבית מלון יוקרתי. הבילוי בבית המלון עזר קצת, אבל כעבור כמה זמן אשתו שוב התלוננה על הרצון לברוח מכל העול. כתוצאה מכך הבעל הגיע אל יועץ שאמר לו, שמע, מה שאשתך צריכה זה קצת זמן לעצמה גם בלעדיך. היא צריכה פשוט קצת זמן בלי שום קשר לבית. כדאי שתצא מדי פעם לבילוי עם או בלי חברות, כך שיהיה לה זמן לנפוש. אז זה באמת עזר, ההתבדלות וההרחקה ממטלות היום-יום בצורה כזאת, עזר לה להתמודד עם מצב הקיים. כשהחלה לצאת מדי פעם לערבים ולמקומות שונים, היא חזרה עם כוחות מחודשים. אז אולי לא נקרא לזה ממש התבודדות, אבל התרחקות מעומס של היום-יום בהחלט עוזרת לניהול חיים תקינים כאשר חוזרים עם כוחות מחודשים. ניקח מקרה אחר. אדם הגיע לחוסר הבנה יסודי עם הבוס שלו. והוא לא נקט בתגובה קיצונית של עזיבת מקום העבודה, רק ביקש מספר ימי חופש. בימים אלו הוא לא יצר קשר עם אף אדם מהעבודה, אלא ישב לעצמו, רשם רישומים, וחשב בנחת על הנסיבות של התקל שקרה, ממרחק של מקום וזמן וברוגע. אמנם בתחילה עדיין חש בצדקת עמדתו במריבה, אבל עם הזמן מתוך הרהורים שקטים יכול היה לבדוק את הצד שלו באופן צודק יותר וגם להבין טוב יותר את העמדה של הבוס. וכשחזר למשרתו המצב הוטב והשיח ביניהם השתפר ללא היכר. כי מתוך צעידה מחוץ לשטח המריבה הוא יכול היה לחזות את העניין עם יותר בהירות וענווה. ויש גם מי ששם לב שהוא כל הזמן מושפע מאחרים. יש מין קליקות של אנשים שנמצאים במקום אחד, בכיתה אחת או במסגרת אחת. ולעיתים קרובות יוצא שמתקבצים ומדברים, ואז הוא מהנהן עם כולם, ולמרות שהוא לא ממש מסכים עם כל מה שנאמר, ואפילו עם חלק ניכר ממה שנאמר, ואם מדברים לשון הרע על מישהו שבדרך כלל אוזנינו קרויות לשמוע דווקא, למרות שיש קול פנימי שאומר שזה לא ערכי, אבל הוא חייב להיות שם, כי זה מקום העבודה. אבל הוא התרחק והכין לעצמו סוג של התעסקות חשובה בעת ההפסקות הללו, רק כדי לשמור על עמדתו הערכי בלי להתבלט ובלי להטיף לאחרים. גם זה סוג של התבודדות, למרות שזה יכול להיקרא התבודדות בתוך החברה. ויש מקרה של אדם פרטי, תלמיד במסגרת של לימודים תיכוניים או גבוהים, שהוא חש שאיננו מסוגל לעמוד בעומס הלימודי. הוא כזה שבאמת לוקח כל דבר ברצינות ואוהב לרדת לעומקם של דברים, ומה שלא מסתדר לו זה היקף החומר שצריך לעבור אליו והלחץ שהוא חש בכיתה. התלמיד הזה לוקח כמה ימים של שקט, נשאר בביתו ללא שיחות טלפון, ומוריד לעצמו לקצת זמן את לחץ הלימודים ואת הנטייה להשוות את עצמו לתלמידים אחרים. הוא משתחרר ועוסק בפעילות מהנה יותר, והוא יודע שהלימודים לא יברחו. הוא יחזור אליהם בהמשך. ואכן, לאחר לקיחת כמה ימים של חופשה, של בדד ישב, מבלי לחץ של השוואה לאחרים, הוא יוכל לחזור ללימודים ובעת הצורך יוכל לעבור את מבחן הסיום במועד ב'. ויש התבודדות שמקדמים חסידויות שונות כגון ברסלב, שנוקטים ביציאה לשדות או מקומות פתוחים על מנת להתבודד ולשוחח ישירות עם האלוקים. אבל גם אם זה לא מתאים לכולם, ויש מי שיסתפק בנוסח התפילה שקבעו לנו אנשי כנסת הגדולה, שנמסר מדור לדור, ואז כל פנייה אל האלוקים יכולה להתבצע ממש במהלך החיים היומיים. וזאת בנוסף למה שמייחדים זמנים לתפילה על פי נוסח המקובל. ומעבר לשיחות ישירות אל אלוקים, לעתים בן אדם שנתקל בבעיות מוצא פורקן לעצמו במציאת פינה שקטה, בו יוכל להרהר ולאחר מכן אפילו להעלות דברים על הכתב כדי להבהיר אותם לעצמו, וזה עוזר לו לפעמים יותר מאשר שיחה עם אנשים אחרים.
האם יצא לכם פעם לשבת בפינה שקטה ולכתוב דף או מספר דפים עם דברים שמעיקים עליכם? האם פעם פניתם לאלוקים והסברתם לו דברים שלא הייתם רוצים לדבר עליהם עם אף אחד? אז ראינו שאפשר גם לקחת את הבדידות ככלי להטבה, לעצמנו ולסביבתנו. כשנחזור ממנו נבוא עם כוחות מחודשים להמשיך ולבצע את התפקידים המוטלים עלינו בחברת אנשים, לטובתם ולטובתנו, בשמחה ובחשק.